אנחנו עדיין עם הטבח המזעזע בסוריה. אנחנו רוצים לומר שלום לדוקטור עופר ישראלי. צהריים טובים. גיאו-אסטרטג, מומחה לביטחון בינלאומי והמזרח התיכון מהמרכז הבינתחומי הרצליה. אנחנו רואים את הטבח הקשה הזה. האמת שזאת לא פעם ראשונה שמשתמשים בסוריה בנשק כימי. הייתה אז הבטחה של אובמה, הנה הוצאנו את כל הנשק הכימי מסוריה. מה באמת קורה שם? אני רוצה להגיד, בהמשך למה שאמרתם גם בכתבה לפני כן, צריך להבין שהתהליך הזה הוא כבר תהליך מתמשך. אנחנו למעשה נמצאים בתום עידן. מיולי, או כן, יולי 2013, אם אני זוכר נכון, אותה התקפה קשה בסוריה, כאלף מעל 1,000 הרוגים. למעשה העולם נכנס להבנתי, וכבר אמרתי את זה אז, לעידן חדש. עידן שאפשר להגדיר אותו אולי פוסט הטבו על הנשק הכימי, אותו איסור חברתי שהתקבע בזירה, במערכת הבינלאומית, כבר מתחילת המאה ה-20, שלפי המדינות לא עושות שימוש בנשק כימי. הטבו הזה, האיסור הזה, הגיע לסיומו, בגלל באמת אי או חוסר התגובה של אובמה, לאחר שהוא הבטיח שהוא יגרום לו או יפיל את אסד, אם הוא יחצה את הקו הזה. התגובה הרפה של אובמה, השאלה היא... איך קורה אבל שעדיין באמת, אנחנו מכירים את הקלישאה הזו, כל העולם שותק? אז כמו שאמרתי, הוא נכנס, הוא מרגיש שהוא נמצא באיזשהו מרחב חסינות. זאת אומרת, מצד אחד, אותה מעצמה שהבטיחה שהיא תפיל אותו במידה והוא יעשה שימוש בנשק כימי, לא עשתה את זה, ומצד שני הוא מקבל גיבוי של המעצמה השנייה אולי או השלישית בחוזקה, רוסיה, עם שותפות אחרות כמו איראן וחיזבאללה, שנותנות לו למעשה את הגושפנקה להמשיך ולפעול באופן ברוטלי, אין דרך אחרת להגדיר את זה, ברוטלי, ברברי, כל קומפלימנט מהסוג הזה ידעים לו. כן, עכשיו, איפה בדיוק אנחנו עומדים בסבך הלחימה הזו בסוריה? יש כמובן את משטר אסד, ויש מורדים כאלה ומורדים אחרים, וההתערבות הרוסית. איך אתה רואה את הדברים כרגע, ומדוע ננקטה אולי הפעולה הזו של אסד? אני לא חושב שמישהו יכול להצביע בדיוק באופן ספציפי מדוע הפעולה הספציפית הזאת היא בוצעה, אבל מה שניתן לזהות בסוריה זה שכל מוקד שמאיים על המשטר זוכה לתגובה ברוטלית. המקרה הזה אולי הגיע לעינינו, אבל יש המון המון מקרים אחרים שהם נמצאים מתחת לרדאר התקשורתי ועוברים בלי שום תגובה. מה שכן מעניין אולי בהקשר הזה, ובהמשך אולי למה שאמר ראש הממשלה, צריך להבין שמדינת ישראל חייבת להבנתי לעשות כמה דברים. אחד, באמת להיות הכוח אולי המוסרי ולא הכוח שמוביל בפועל את ההתנגדות לאסד, מכיוון שאם אנחנו ניכנס למהלך כזה, אנחנו למעשה נהיה במאבק מול סוריה, אבל גם עם רוסיה ואיראן, אלא לקחת את הקו המוסרי, וכמובן עם ביכולת שלנו להשפיע אולי בבית הלבן במקומות אחרים. אבל מה שיותר חשוב, אנחנו חייבים לחבר את ההתנהלות הזאת לכמה נקודות שמשפיעות עלינו. במשפט אחד ברשותך, דוקטור עופר ישראל, משפט אחד לסיכום. אחד זו ההבטחה האמריקאית לנטרל את היכולת שלהם להחזיק בנשק כימי, אז אנחנו חייבים לחבר את זה להקשר האיראני. אנחנו קיבלנו הבטחות כאלה ואחרות בהקשר האיראני, ואנחנו רואים שההבטחות האלה לא מחזיקות מים. וכמובן, אותה אחיזה שלנו ברמת הגולן, שצריך להבין שהיא מבטיחה לנו איזשהו מרחב אל מול כוחות האופל, שמחזיקים שם ועוד ככל הרי יחזיקו שם ימים רבים. ברור. הדוקטור עופר ישראלי, המרכז הבינתחומי בהרצליה. אנחנו כמובן נמתין גם לתגובת הממשל בארצות הברית, ממשל טראמפ. תודה לך על הדברים האלה. תודה לכם.